ערב טוב. בשמם של אזרחי ישראל אני מבקש לשלוח את תנחומינו לקהילה היהודית בצרפת ולעם הצרפתי שספגו מתקפת טרור רצחנית בימים האחרונים. ההתקפות הללו בפריז הן המשך ישיר למלחמתו של האסלאם הקיצוני בתרבות החופש שלנו, בעולם המערבי, בעצם בעולם המודרני כולו, וגם במדינות ערב מתונות וציבורים שלמים בעולם המוסלמי. זהו גל גואה של טרור שפורס רשת עולמית של שנאה, של קנאות, של רצח. אחרי שהטרור ביסס את הבסיסים שלו במזרח התיכון, הוא שולח עכשיו את זרועותיו ברחבי כל העולם. ואם העולם לא יתעשת במהרה, הוא ימצא את הטרור הזה תופס תאוצה ומכה מכות הולכות וגוברות, גם במרכזי העולם החופשי האחרים וגם במקומות נוספים. ארגוני הטרור של האסלאם הקיצוני נושאים שמות שונים ומגוונים: חמאס, חיזבאללה, דאעש, אל-קאעידה, נוסרה, ג'יהאד אסלאמי, בוקו הרם, אבל כולם מונעים מאותה שנאת דמים ומאותה קנאות שאינה יודעת גבולות. הם רוצים להחזיר את האנושות 1000 שנים אחורה, לעריצות אפלה, לעריצות חשוכה שהשתחררנו ממנה אחרי דורות רבים. הם פשוט רוצים להחזיר את האנושות אחורה. עוד הוכחה לכך שהארגונים הללו הם ענפים של אותו עץ מורעל ניתנה בכך שאחד מהכלים הרשמיים של החמאס שיבח את המרצחים השפלים בפריז. וצריך להבין שהמלחמה הזאת היא נגד כולנו. אני משוכנע שאם נהיה מאוחדים, הטרור הזה לא יוכל לנו. אבל אם נתעלם מן השורש האמיתי של הבעיה, אם נתעלם מן העובדה שמדובר בטרור של אסלאם קיצוני, שמבקש להכחיד את תרבות המערב כולה ואת העם היהודי בכלל זה, אם נתעלם מזה, הרי מה שאנחנו רואים עכשיו בפריז זוהי רק ההתחלה. אלה אינם דברי הפחדה ונבואות זעם, זו המציאות הפשוטה, והגיע הזמן להכיר בה. אמש שוחחתי עם ראש ממשלת צרפת, מנואל ואלס, ועם נשיא צרפת, פרנסואה הולנד. שיבחתי את הנחישות שבה שלטונות צרפת חיסלו את המחבלים, את הרוצחים הללו. ואני גם שיבחתי את אומץ ליבם של אנשי הביטחון הצרפתיים. אכן די בזה. כדי להיאבק בטרור, חיוני לפגוע במקורות המימון שלו, חיוני לפעול נגד מוקדי ההתססה שמעודדים פעולות רצחניות כאלה באירופה כולה, וחיוני לפעול נגד המדינות שנותנות לטרור חסות, מקלט ומעבר. החוק הראשון למלחמה בטרור, בין אם הוא תקף בירושלים, בסידני או בפריז, החוק הראשון הוא שאסור להיכנע לפחד שהוא מבקש להטיל עלינו. כדי להילחם בטרור, פשוט צריכים להילחם בו. אנחנו מביעים צער עמוק על אזרחי צרפת שנרצחו, על העיתונאים, על השוטרים, על אזרחים תמימים שנרצחו רק בגלל היותם אזרחי העולם החופשי. ואנו מביעים צער עמוק על אחינו היהודים שנרצחו
רק בגלל היותם יהודים. אחינו ואחיותינו בקהילת יהודי צרפת, אנחנו כואבים יחד עמכם על האובדן הנורא. ואני מבקש לשלוח תנחומים למשפחות של יואב חטב, של פיליפ ברם, של יוהאן כהן ושל פרנסואה מישל סעדה. כן, אנחנו שולחים איחולים להחלמה מהירה של כל הפצועים. הערב דיברתי בטלפון עם סלין שרקי. סלין הייתה בת ערובה במרכול היהודי הכשר בלב פריז. היא מתאוששת עכשיו. היא סיפרה לי על האכזריות הבלתי נתפסת של הטרוריסט, וגם על הגבורה של צעיר יהודי שניסה ליטול ממנו את הנשק ולירות בו. הוא נורה על ידי מחבל, והוא גסס למוות במשך 45 דקות. לסלין ולכל יהודי צרפת, לכל יהודי אירופה, אני מבקש לומר, מדינת ישראל היא לא רק המקום שאליו אתם מתפללים, מדינת ישראל היא גם הבית שלכם. השבוע ייכנס צוות שרים מיוחד כדי לקדם את הצעדים להגברת העלייה מצרפת ומשאר המדינות באירופה שסופגות את האנטישמיות הגואה. כל יהודי שרוצה לעלות לארץ יתקבל כאן בלב חם ובזרועות פתוחות. אנחנו נעזור לכם להיקלט כאן במדינתנו, שהיא גם מדינתכם.